עלתי, הוא לא יודע! עלתי! אדי, תזהר, אדי! מותר לו גופים הפנים. לא, הם התחילו. תלמד כל הזמן, אה? המזל שיש פה אנשים. המזל שחברים שלך פה, להם לא נמצאים. טוב, אדי! אדי יודע לחטוף, אחוי שרמודה. אתה יודע, יש עליי. בסדר, זה הקרב קרוב אבל. שים לב אחי, שהוא היה י"ב. משתה ההורים לא. י"ב הוא גם יותר גדול ממך. הוא גם יותר גדול ממך. הוא לא יותר גבוה. הוא יותר גדול בגובה. אני יודע. הנה פה בסדר. אדי הוא לא יודע! למרות שהוא מוביל. ההפלות זה הכי חשוב, ססון. ההפלות זה הכי חשוב. כן? אדי, תזהר, אדי! לא נותן לו לפנים, זה גם נקודות. הפנים זה יותר נוקאוט, כאילו. לא ניקוד. מי ניתן לאיזה נוקאוט? אדי לא יודע את זה. טוב, אדי, טוב! מה זה רחוב? מה יש לך לפנים? זה קרב רגיל עם לפנים, מה? אתה קרב רגיל עם אוף בפנים. ואתה כוש. הלאה, זה מביט בביצים. יופי! אדי לפנים! למה הוא חוטף? אבא שלו אמר לו, אני מאשר לך. אדי, טייק דאון, אדי לא! זה מגעיל. לא! אחרי שנתיים שהייתי רק מתחיל, אז הוא היה בקרב לא בימים האלה, אתה יודע, מתחילים, זה חומרים, כמו שרוי היה, אז הוא היה מולצה, זה בללוצה, וכן, תלכו, זה שנייה. לא, אדי, לא. אדי! לא. לא! בן זונה! אדי לא נכנע, מה זה הזין הזה? בן זונה!